ג'וניור. איך מגיעים אל הפיניאטה הגדולה? גלגל ענק, קרוסלה, פיניאטה גדולה. קודם כל עוברים דרך הגלגל הענק. אחר כך הולכים מסביב לקרוסלה, וככה מגיעים אל הפיניאטה הגדולה. אז קודם כל אנחנו צריכים למצוא את הגלגל הענק. אתם רואים את הגלגל הענק? כן! הנה הוא שם! קאמון! בואו נלך לפיניאטה הגדולה! קדימה, נשיר יחד! גלגל ענק, קרוסלה, פיניאטה גדולה! גלגל ענק, קרוסלה, פיניאטה גדולה! בואו נלך כולם! Everybody, let's go! בואו נצא ביחד! להרפתקה! מוצלחת! לאן הולכים? לפיניאטה! לאן הולכים? לפיניאטה! לאן הולכים? לפיניאטה! לאן הולכים? לפיניאטה! רוצים לזכות בפיניאטה הגדולה? אתם תצטרכו לזכות ב... 10 כרטיסים צהובים! ואתם יכולים לזכות ב10 כרטיסים צהובים? אם תשחקו במשחקים... כשאתם בדרך אל... הפיניאטה הגדולה! אנחנו נצליח! בטוח שנזכה ב10 כרטיסים צהובים לפני שנגיע לפיניאטה הגדולה! אני בטוחה, בוץ! אתם יכולים לעזור לנו לזכות ב10 כרטיסים צהובים? נהדר! איפה זוכים בכרטיסים צהובים? בואו ייכנסו חברים! כאן בדוכן אפשר לזכות בכרטיסים צהובים! שמעת את זה, דורה? אנחנו יכולים לזכות בכרטיסים צהובים! בדיוק ככה, קוף! כל מה שאתם צריכים לעשות הוא להטיז על הדולפינים עצמאים! תעזרו לנו להטיז על הדולפינים עצמאים? יופי! כשאתם רואים דולפין, תצביעו עליו ותגידו להטיז! תגידו להטיז! תגידו להטיז! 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 יש! התזתם מים על כל הדולפינים עצמאים! יופי של התזה! תודה שעזרתם! ניק ג'וניור